אם כל כך הבנו שמוזיקה משפיעה עלינו, יש בחור לא דתי. הלוואי שיום אחד הוא יהיה דתי. אבל הוא גם כל כך כאילו ממש רחוק מלהיות דתי. אני לא רוצה להזכיר את שמו. מי שיבין על מי מדובר יבין לבד. אני רק רוצה להגיד לכם, סכן, איך הוא דואג לדור? באתר מאקו, מאקו מוזיקה, לפני פחות משנה, ב-1.54, ב-13 לדצמבר 2019 למניינם, פורסמה כתבה. הכתבה היא, בכותרת שלה, אוי אלוהים. מסכן, הכותב נחרד ממה שהוא שמע, מסכן, תכף. והוא כותב, השיר החדש של ישי ריבו ונתן גושן, נחכה לך, מדגיש את הבעיה הכי גדולה עם הצונמי של המוזיקה האמונית. הוא כותב שהשיר נחכה לך של שתי זוג בחורים דתיים, שתי גברים. הוא אחד שחי עם גבר, וקצת מפריע לו שיש פה שתי גברים ששרים. כאילו אם שתי גברים היו שוכבים, היה יותר נורמלי מששרים. תכף ניגע בזה. אז הוא כותב, הבעיה הכי גדולה היא עם הצונמי של המוזיקה האמונית. כאילו יש בעיה, אני נחרד, הוא לא יכול לישון בלילה. יש בעיה עם מוזיקה של אמונה. השירים האלה אינם עוד טרנד, אלא מסלול עקיף, מנומס ותרבותי להדתה של ממש. כאילו שירי אמונה, שירי של אני מאמין, שירים של אבא אוהבים אותך, מחכים לך, אושיינו, תצילנו, פתח לנו שערי שמיים, זה מחריד אותו. הוא לא יושן עם זה, מסכן. ובגלל הוא ממשיך וכותב. אבל כשהוא המשיך וכתב נחרדתי. גם ממש ממש השכלתי. והוא כותב, בוקר, אני במכונית, תקוע בפקק. בגלגלץ שרים שני גברים עם קולות רכים. ממתי הוא לא אוהב קולות רכים? והמילים היו רחם עלינו אבא, או שיהיינו. אני מעביר תחנה, בטח הוא עשה את זה עם שתי ידיים. אבל גם בתחנה השנייה יש שני גברים ששרים, שוב שתי גברים. על אלוהים הם שרים, וואי הוא מסכן, עוד פעם שתי גברים, שוב שתי גברים, שוב על אלוקים, מסכן. הוא מעביר שוב תחנה, בטח עם היד השלישית. והוא שומע את נטע ברזילאי, משה פרץ ועומר אדם שרים. אלוהים גדול הם שרים, שוב אלוקים. ומבין שהלך עליי, סכן. שמע יותר מדי אלוקים על הבוקר בפקקים. הוא אומר, ואני לתומי מחזיר לגל גלץ. הרי תכף יחלוף השיר, אבל גם השיר הבא שם הוא כזה. רבותיי, הוא כותב, ככה זה. מוזיקה אמונית היא כרגע הדבר הכי לוהט בישראל. ישי ריבו הוא האומן הכי מבוקש בהופעות. אבל השיר החדש שלו ושל נתן גושן, נחכה לך, הוא עליית מדרגה שמחייבת אותי לצאת מהארון. ולומר. אתם יודעים, יש לי הרבה בחורים שבאים לשיעורים, שיש להם משיכה לצד המיני. שלהם. אני מחבק אותם, אני מרחם עליהם, אני אוהב אותם, אני מדבר איתם, אני מנסה לחזק אותם. אתם יודעים למה אני אוהב אותם? כי הם לא גאים במה שהם עושים. הם טוענים שזו התאווה שלהם, זה עצר שלהם, והם מתמודדים. אבל הם לא מתגאים. ובכאלה, אני גאה שהם מנסים ונלחמים. אבל פה יש בחור שהוא נחרד. הוא אפילו פותח את הארון ויוצא. והוא אומר, זה שיר נורא. שיר ההדתה האולטימטיבי. השיר שאחריו ממש הגיוני שיהיו רק הופעות מופרדות לנשים וגברים. ובאופן כללי שיפסיקו להשמיע נשים ברדיו. קהל קדוש,
הבחור הזה, הוא ממש נחרד מהמוזיקה. הוא בא בטענה ש... הוא לא בא בטענה, הוא פשוט מצדיק את התורה שהמוזיקה היא מאוד משפיעה. והוא טוען שהציבור החילוני הוא ציבור שחייב להיכנס לחרדה ועליהום. על המוזיקה הדתית שהיא גורמת להדתה בין השומעים. הוא נחרד, הוא מזועזע. והוא גם מסביר למה הוא מזועזע. כי הכל נהיה שירים על אלוקים. הוא לא הפסיק. הוא המשיך לטעון על המוזיקה האמונית, שתכף תבינו כמה הפוך אנחנו חיים. הוא טוען, ובזה אני מסיים על הצד שלו, וברגע הזה, בזמן קצת, ככה, בלי ששמנו לב, הם כובשים לנו את הרדיו. המילים, איזה מילים? הוא אומר, אני נחרד. ריח הקרבות עוד באוויר. מה רע בזה? זה נכון, אנחנו, החיילים שלנו נלחמים בגבולות. יושבים בבית פצועים, ילדות פצועות, חיילים גמורים, משותקים לכיסאות. אני מכיר הורים שמטפלים עד היום בילדים, החיילים, שחזרו מהקרבות. אצלי באולגה, יורם כהן קבר את עדי במלחמת לבנון השנייה. עד היום אמא שלו לא קמה מזה. מה רע במילים? ריח הקרבות עוד באוויר? זו הדתה? ואם זו הדתה, אני גאה בה. הוא ממשיך ואומר, עם עייף חובש פצעיו. אנחנו לא פצועים? אנחנו לא עם עייף? אנחנו לא עם שהתעייפנו מהמלחמות? אין מבחוץ? וחסר לנו עכשיו גם אותך מבית? הרי אנחנו פצועים מהיטלר, פצועים מסטלין, פצועים מנקוויזיציות, פצועים משונאי התורה מבחוץ ומבפנים. חסר אותך שזה מה שיכאב לך? יושב סופר ימיו, נכון, אנחנו קודם יושבים סופרים ימים. אני מכיר את הזמרים הכי גדולים שאתם יודעים שהם גדולים. הם סופרים כבר ימים, מתי כבר הגיע הסוף של החיים? הוא כבר עייף עם מה שהוא עבר. הוא כבר נמאס לו מכל מה שהוא עבר. אנשים גרושים פעמיים, שלוש, ארבע, מחליפים, הולכים, עושים שטויות, משתגעים, עד שיושבים סופרים ימים, מתי כבר יגמרו החיים המזוויעים? זו הדתה, יושב סופר ימיו. צעקות בושה בכל העיר. זו הדתה? מה, אנחנו שומעים צעקות בעיר? אנחנו שומעים בושה? כל היום ננסים ילדות? כל היום פה אנשים חיים בלי אוכל למקולות? אנשים אין להם איך לחיות? צועקים, זועקים בכל העיר וגם בתוך הבתים. זו הדתה? דור רוצה תשובה עכשיו. יש פה מישהו שלא רוצה תשובה? יש פה מישהו שלא מבין את ערך התשובה? הרי תשובה זה לא בית צ'כי מסריח, וזה לא אבנים על חיילים. אם זה תשובה, על זה אני לא מדבר בשיעורים שלי. תשובה זה כיבוד הורים. תשובה זה ואהבת לך כמוך. תשובה זה שהבת שלי תתחתן לא שרוטה מהעבר שלה. תשובה זה שהילדה שלי לא תהיה פצועה מהאקסים שלה. תשובה זה הבן שלי שנכנס הביתה, או שאני בא הביתה, הוא עומד שאני נכנס. שאני נפטר, אז הוא לא מחכה לקום ולחגוג, אלא הוא יושב וכואב. תשובה זה לא לגזול מאנשים. תשובה זה לא ללכת לבבות ורבנים מיסטיקנים. מטומאים שגורפים כספים על אנשים מומללים שמחפשים ישועה. זו תשובה שאנחנו מדברים עליה בשיעורים שלי. אז כן, אנחנו עם שלם, דור שרוצה תשובה עכשיו. רוצה סוף סוף לצאת מכל התומה הזאת. נמאס לנו מכל יום עוד שייסר ועוד בקבוק ועוד שתייה ועוד בחון. נמאס לנו מזה, אנחנו ראינו את זה. סבנו מזה. יושבת פה מורן אייזנשטיין, שהיא גדולה מני בשנתיים. ואנחנו מכירים לא מעט זמן. והדברים שהכרנו גם, הדברים שהיא סיפרה לי ומה שהיא אמרה לי, דווקא היא מספרת ואומרת, אז דווקא אנחנו שבאנו מאיפה שבאנו, יש יותר ממה שאנחנו ראינו, יש יותר ממה שאנחנו חווינו, והמחנה המשותף של כולנו שאנחנו דור שלם רוצה, רוצה תשובה. עכשיו, ומה עוד הוסיף ואמר? זכאי ולא חייב. שנהיה זכאים, שיבוא הגאולה ברחמים, ולא בחייו, ביסורים קשים, כמו שאנחנו יום יום פה מאבדים וחווים. והוא שואל, תגידו לי, זה אמיתי? איש העריבו ונתן גושן באמת מרגישים שהם חלק מהם עייף שחובש את פצעיו?
הוא אומר, זה לא תמים, זה מחלחל. הוא לא מפסיק, הוא ממשיך ואומר, איש היריבו הוא באמת מתוק, והוא באמת מתוק. למי שמכיר אותו באופן אישי, לא זכיתי. אבל ממקריי שאמרו לי קצת על הבחור הזה, יש לו אהבת ישראל ואהבת תורה כל כך גדולה. ומי שמכיר אותי בשיעורים שלי, אני לא מדבר על המעשים של האדם. שאני מדבר אפילו על רון קובי וליברמן, אם אני אראה אותם, אני אחבק אותם ואנשק אותם, ואם אני יוזמן או הם יסכימו להזמנה של לשבת לסעוד איתם, אסעד איתם. אבל לעולם לא אסכים עם המעשים, לעולם לא אסכים עם המעשים שהם עושים. כי מה שהם עושים זה מרחיקים אותי מאלוקים. או לפחות ככה הם רוצים, כי זה משתלם להם לכיסא, בכנסת או בעירייה. ואותי לא מעניין אינטרסים. אותי מעניין שהעם שלי יזעק לקדוש ברוך הוא, יהיה זכאי ולא חייב. הוא אומר, אבל גם בחור דתי שרוצה שהעולם כולו יהיה בית כנסת. הלוואי והיינו בית כנסת. הלוואי כל העולם היה בית כנסת. אתם יודעים, אם העולם כולו היה בית כנסת, עם כל הכבוד לכל האנסים, ולכל המטרידנים, ולכל הנואפים והבוגדים, ולכל המקללים, והעוקצים, והשקרנים, היום נשאר מקום אחד טהור. גם בו יש שטויות. גם בו יש שירותים. וגם בו קורים דברים מזוויים. כמו כאלה מחולון שעשו מעשים לא צנועים. שדיברתי על זה לא הקשיבו לי. אמרו שאפילו רצו להדיר אותי, לעשות מכתב נגדי. כי ידעתי על מה שידעתי ואמרתי, לא להשאיר ילדים איתו לבד. אבל פתחו עליי, שנו אותי, והיום הרבה כותבים לי סליחה שלא שמענו. אנחנו בעצמנו נפלנו. או חברינו איבדו אמונה, כי אנחנו במה שאמרת כפרנו. אז אני בא ואומר, הלוואי היינו בית כנסת. בנצ'וק, אתה יודע, אם היינו בעולם שכולו בית כנסת, אז לא היינו עושים צרכים אחד על השני, ולא היינו מזלזלים אחד בשני, ולא היינו מקללים אחד את השני, כי בית כנסת לא אומרים מילים מגעילות. שם נשמרים משפה דוחה ולא ראויה. בבית כנסת גם באים, שומעים דברי תורה, תפילה, זעקה, מתקרבים לבורא עולם, למי שאמר והיה עולם. שם עושים קצת כבוד, שם קמים לספר תורה, שם שומרים על שתיקה, לא מדברים שם לשון הרע. שם לא בוגדים, לא נועפים, שם לא לומדים להרביץ להורים. שם לומדים על המצוות החשובות ביותר, על הלכות שעושות אותנו אנשים, ולא בהמות, חיות אדם. אבל הוא מזדעזע, כי הוא טוען שאיש היריבו, הלוואי שזו כוונתו, אני מאמין זו כוונתו. והשרב של איש היריבו שזו כוונתו, להפוך עולם שלם לבית כנסת. זה כבר לא בהפוך על הפוך, זה לא שיר אחד ברפטואר. זה הדבר עצמו. ביחד עם נתן גושן המתחזק, ברוך השם שמתחזק. הם מצאו את הנוסחה להגיע לראש מצד ההשמעות, עם שיר אהבה מזויף לאלוהים. קהל קדוש יהוד. אתם יודעים מה הכי כאב לי בכתבה הזו? שהוא כתב שמנעימים לי את הדרך. כמה כיף שיש אלוהים וכמה טוב לי אם אעשה כל מה שרבנים זקנים חושבים שהוא רוצה שאני אעשה. זאת אומרת, המבוגרים שבדור, פוסקי ההלכה, אנשי המוסר, הם כבר רבנים זקנים שמאוי ואבוי למי ששומע להם. הגל הזה שהפך עכשיו למבול הוא עקור, אחור ומסוכן. איזה מילים. לא שמעתי אותו מתבטא ככה על אנסים, לא שמעתי אותו מתבטא ככה על הטרדות מיניות בקהילה הגאה, ששם אונסים, גומרים ורוצחים יום יום ילדים, מה שהם ברבות מסתירים. אבל עולם שלם שרוצה להפוך לבית כנסת, הוא כבר נהיה, אותו אחד ששר נהיה פשוט עקור ומסוכן, כי, וזה ממש הרג אותי, כי יש קו ישיר בין השירים האלה לערב שלא היה של הרב פירר. כשהרב פירר ביטל את הערב התרמה שלו, כי הוא לא הסכים לשירת נשים, אז אומר, יש קו ישיר בין זה לבין זה. מדירים נשים. או לשיר המיותר ותן חלקנו, שבו רק גברים שלומדים באיזה קבוצה גמרא שרו ביחד בלי אף זמרת. אתם יודעים מה מצחיק? שאדם ששוכב עם גבר בא בטענה על גברים ששרים עם גברים.
במקום שהוא ידיר את התופעה של גבר עם גבר, כי אין לזה המשכיות בחיים, או לפחות תשתוק לגביה, הוא בז למי ששר גבר עם גבר. אתה בז כי הם לא שרו עם נשים? אתה הרי לא חי עם אישה. אתה הרי חי הפוך מהחיים. ואתה עוד בז לזמרים ששרים יחד גברים? כמה נהיינו משוגעים? כמה נהיינו הפוכים? ומה הם כבר שרים? על ניאוף, זימה, אהבה, אכזבה? בסך הכל שרו על שיר אלוקים, על שיר עממי שנוגע בלב של העם שלנו, והשרם של הזמרים ששרו את אין חלקנו, שהבנתי שעכשיו הוציאו עוד שיר חדש, אתמול או היום. אז הוא מחזיק ספר תורה, ולא ספר לימודי שמחנך על חינוך מיני, או מיניות חד צדדית, חד מינית. הוא מחזיק ספר שיגרום אנשים יישאר נורמליים, להביא ילדים לא מהצד, אלא להביא ילדים ביני לבינך, פלוס ומינוס, אדם וחווה, כמו יום הבריאה. אז מלא היית שותק, מלא היית מבזה את מי שבאמת צריך, אבל אתה מבזה את הסממנים היהודיים האחרונים הנורמליים שנשארו בעמנו, השבור, הפצוע, שחובש פצעיו. קהל קדוש, הוא פשוט טוען שזה הגזמה, ממש מוגזם, טרנד המוזיקלי הזה. זה כבר לא מוזיקה, זה קמפיין להגברת האמונה. כאב ראש גדול לאדם חילוני, הוא כותב. אנחנו ממש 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 החילונים מסכנים שיש להם שירים כאלה, ולא רק האחרים. תכף ניגע ותבינו לאן הגענו. אני לא סתם מושך עוד טיפה. היום הוא הופיע רק פעם בשנה לקהל בהפרדה מגדרית. בקרוב זה יהיה רק בהפרדה. ואני שואל, רבותיי, בתור נשים רחוקות, אם אני מביא את אשתי לחתונה ונכנס איתה לחתונה שהיא מעורבבת ומעורבת, ולצערי היום חתונה היא כבר לא חתונה, היא בר, דיסקוטק, ערב של מופע, זיקוקים, ריקודים, מלאכיות ומלאכי חבלה, כשנכנס עם אשתי לחתונה כזו, רוב הסיכויים שנצא משם רבים, גרושים, או פשוט טוענים טענות שהסתכלנו לצדדים, כי אין מה שם לעשות חוץ מלהתבונן או לרקוד עם אחרים, לכן זה מעורב. אבל אם אני אכנס לחתונה שהיא מופרדת, הדתה, אז אולי אני אפרד עם אשתי בכניסה, אבל שזה יסתיים, אנחנו נחזור להיות ביחד ביציאה. כי לא הסתכלנו על דברים אחרים, לא רקדנו עם נשים אחרות, ולא התבוננו באיברים, קטנים או גדולים ממה שיש לי בבית. כי אמר כבר אותו גאון שהזכרנו בהתחלה, הרב שלנו, הרב אייל גולן, שטבע האדם זה, גם אם יש לו שניצל או סטייק, לפעמים הוא רוצה פרוסת שוקולד. אז בשביל שלא נגיע לזה, אנחנו צריכים להסתפק בפרוסה או בסטייק שיש לנו. איך עושים את זה? פשוט מפרידים. אתם יודעים מה לצערי הגענו? שמפרידים אותם רק כשהם עוברים עבירות. אם היינו מפרידים ילדים או אנשים מאיפה שצריך להפריד, הם לא היו מגיעים להפרדות בבתי סוהר ובמקומות אחרים. בבית סוהר מפרידים אותם אחרי שהם אונסים, אחרי שהם עושים שטויות. למה מפרידים אותם? אם היו מפרידים לפני, אם היו אומרים מלון לגברים או בריכה לגברים, שעת נשים, שעת גברים, לא היו צריכים עכשיו להיפרד ולהיות רק גברים. ואני מאוד מקווה שאלה שאנסו באילת יקבלו חוויה דומה כזו בכלא. ממש חוויה דומה, שיהנו מכל רגע. ממה שהם עשו לאותה נערה, הלוואי והם יחוו את החוויה הזו רגע רגע בבית הסוהר, המופרד. כי הם היו בעד ההפרדה, בעד ההדתה, בעד המוסר הערכים, הכבוד לנשים, הם לא היו קוראים לעמוד בתורות לילדה מעולפת על המיטה. אבל על זה לא בזים, את זה לא כותבים. רק, אתם יודעים למה בזים? לזה שאנחנו רוצים להפוך עולם לבית כנסת. כי בית כנסת קוראים דברים רעים, אבל 99.9% בתי כנסת שם לא אונסים, שם לא מקללים. ואם כבר שם דברים נשמעים, זה תפילות ושירה. זה הכות לישועה לאלוקים. אז לגבי ההפרדה, הלוואי והייתה הפרדה בכל מקום. לא היינו נראים כמו שנראים היום. הוא מסיים, אלוהים נחל כאן ניצחון, הוא לא תיקון. לא כיף כמו הגל. אני רוצה להגיד בכל רם,
שזה כבר קורה וחבל. קהל קדוש, אדם חילוני, גאה בחילוניות שלו, חי עם גבר, נושם גבר, יושן עם גבר, בחיים לא נורמליים, בז לזוג גברים שבסך הכל שרים לאלוקים, ורוצים להפוך עולם נורמלי לאנשים ונשים. אף אחד לא מצייץ ולא אומר מילה. ואחריו, אלפים, עשרות אלפים לצערי, נוערים. אבל קהל קדוש, בעולם החילוני יש גם אנשים נורמליים. אני תמיד אומר שבאתי מעולם חילוני, אבל נורמלי, לשמחתי. ובעולם הנורמלי החילוני מסתבר שיש אנשים שאוהבים תורה או קרובים אליה, לא פחות מהדתיים והחרדים.